רגע. חץ על האדום. לא, אני לא יכול. רגע, ז'אט תראה לנו. לא, כולכם גייז. תסתכל רגע, צלם אותי רגע. צלם אותי רגע. תכנס. בווידאו? אחי, אתה בווידאו? כן. זה בשביל המשפחה. תראה. מתוק, לא? חצי כוח. חצי כוח. לא הכנסת את זה אפילו, הזין. זה לא שלי, זה שלו. תאסוף, תרים. רגע, מה אתה? תרים את זה. טעם וכלום. תרים את זה. זה מריר. לא, לקח את זה. עכשיו גבי ימציא שהוא לא מריר. אמרנו אוכלים. מילה זה מילה. רמת אליהו. עזוב, תכבד. זהו, אל תיגע ממני, בן זונה עם עד זה. לא, מילה של משפחה ביחד? בוא'נה, כנס לפריים, כנס. סעודי אוכל באמת? 3, 4 שים אפל, זין, לאן אתה מסע? שים. כנס! מיסטר! שים. נו כבר, נו. רגע, עידו, בוא לפה עם הזה. בוא'נה. תשאיר לי קצת. שים, יא זין, שים! אני אקיא. שאלה תעליף בזמן. שים! 3, 4... רבי, תיכנסו לפריים אבל, למה אתם כאלה קשים? תכניס. אני מכניס לך, אתה מכניס. לא עושה משחק כלום. יד, תוציא את היד שלך. חרגול, פאקינג חרגול. תכניס. בשביל המשפחה. גם מדבר. גם תגיד מילים אחי. גם אליך. איזה טעם. איפה עידו וזה? מה לא עושים בשביל המשפחה?